בעזרת השם יתברך ובסייעתא דשמיא, דהיינו רך. פרשת מטות מסעה עוסקת בתחילה בעניין הנדרים, בעניין קדושת הלשון, קדושת הפה, לא יחל דברו, על זה דיברנו בשנים עברו. השנה, בעזרת השם יתברך, נדבר מעניין שגם מוזכר כבר, אבל לתועלת. החזרה בו היא חשובה, בעניין חשוב ביותר המלווה ומסובב אותנו בכל צעד ושעל מחיינו, ממש. אחר שהתורה מתארת לנו את מלחמת מדיין, בורא העולם ציווה את משה רבנו, נקום נקמת ישראל מאת המדיינים ואחר תאסף אל עמך. אמר לו בורא העולם, אתה צריך להילחם בהם ולאחר מכן אתה צריך לעלות חזרה אליי. אחר הפרשה הזו, כשנסתיימה המלחמה, פותחת התורה בפרשת ירושת בני גד ובני ראובן את עבר הירדן המזרחי מארץ ישראל. והתורה כותבת כך: ומקנה רב היה לבני גד ולבני ראובן ולבני גד עצום מאוד, ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. ויבואו בני גד ובני ראובן ואמרו אל משה ואל אלעזר הכהן ואל נשיא העדה לאמור, עטרות ודיבון ויעזר ונמרה וחשבון ואלעלה וסבב ונבו ובעון, הארץ אשר הכה אדוני לפני עדת ישראל ארץ מקנה ולעבדיך מקנה. אומרים לו, יש פה אדמות טובות, יש פה יבול טוב, יש לנו בקר, יש לנו מקנה, אנחנו רוצים. ויאמרו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. ומשה רבנו כועס עליהם מאוד. אומר משה רבנו, ויאמר משה לבני גד ולבני ראובן, אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? מה זאת אומרת? הם ילחמו ואתם תשבו בשקט? ולמה תניעו את לב בני ישראל מעבור אל הארץ אשר נתן להם אדוני? כה עשו אבותיכם בשלחי אותם מקדש ברנע לראות את הארץ, ויעלו עד נחל אשכול, ויראו את הארץ, ויניעו את לב בני ישראל, אם יתיבו אל הארץ אשר נתן להם אדוני, ויכער אף אדוני ביום ההוא, וישבע לאמור, אם יראו האנשים וכו' וכו' וכו'. אומר לנו משה רבנו, אומר להם לאותם בני גד ובני ראובן, והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים, לספות עוד על חרון אף אדוני אל ישראל וכו'. והתורה אומרת, ויגשו אליו. ניגשים בני גד ובני ראובן אל משה רבנו, ויאמרו, משה, יש פה חוסר הבנה, לא התכוונו לשבת בחוץ, לא התכוונו לא לבוא ולהשתתף במלחמה, לא. ויגשו אליו ויאמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו, ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל עד אשר אביאונום אל מקומם, וישב טפנו בערי המבצר מפני יושבי הארץ. אומרים לו בני גד, משה רבנו, התקרבנו להילחם, רק ניישב את המקנה, רק נמקם את הצאן, ואנחנו נבוא ונילחם וננחל, מה שאומר הפסוק, לא נשוב אל ביתנו עד יתנחל בני ישראל שנחלתו, כי לא ננחל איתה מעבר לירדן והלאה, כי בא נחלתנו אלינו מעבר לירדן וכו'. יש הבהרה, לא התכוונו לא לעשות כלום. ויאמר עליהם משה, אם תעשון את הדבר הזה, אם תחלצו לפני אדוני המלחמה, ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני אדוני, עד הורישו את אויביו מפניו, ונכבשה הארץ לפני אדוני, ואחר תשור והייתם נקיים מאדוני ומישראל, והייתה הארץ הזאת לכם לאחוזה לפני אדוני. ואם לא תעשון כן, הנה חטאתם לאדוני, ודעו חטאתכם אשר תמצא אתכם. בנו לכם פה ערים לטפכם,
וגדרות את צונכם והיוצא מפיכם תעשו. למה הוא צריך לחזור על כל מה שהם אמרו? היה צריך להגיד להם משה רבנו את הפסוק האחרון, היוצא מפיכם תעשו. הבטחתם אתם תלחמו, הבטחתם אתם תבואו ותישארו יותר ממה שאני ביקשתי עד שעם ישראל ינחלו, מצוין. למה משה רבנו חוזר על כל מה שהם אמרו? הוא חוזר על זה פעם שנייה. ועוד פעם, בני גד עונים למשה רבנו. ויאמר בני גד ובני ראובן אל משה לאמור, עבדיך יעשו כאשר אדוני מצווה. מי אמר את הסדר של ההתחייבויות? בני גד ובני ראובן, הם בעצמם התחייבו. מה הם אומרים למשה רבנו? ואנחנו נעשה, מה? עבדיך יעשו כאשר אדוני מצווה. זה לא הוא ציווה עוד, הם התחייבו. זו הייתה התחייבות שבאה מצידם, זו לא הייתה התחייבות מצד משה רבנו. ממשיך, ועוד פעם חוזר הפסוק. טפנו, נשנו, מקננו, וכל בהמתנו יהיו שם בערי הגלעד. ועבדיך יעברו כל חלוץ הבא לפני אדוני למלחמה כאשר אדוני דובר. אמרתם את זה כבר, למה עוד פעם? ויצב להם משה את אלעזר הכהן ואת יהושע בן נון ואת ראשי אבות עמדות לבני ישראל. ויאמר משה עליהם, אם יעברו בני גד ובני ראובן איתכם את הירדן, כל חלוץ המלחמה לפני אדוני ונכבש הארץ לפניכם, ונתתם להם את ארץ הגלעד לאחוזה. וכולי, ואם לא יעברו, חלוצים איתכם ונוחזו בתוככם בארץ כנען. חוזר פעם נוספת משה רבנו. ויענו בני גד ובני ראובן, שוב פעם בני גד עונים למשה רבנו. את אשר דיבר אדוני אל עבדך, אל עבדך כן נעשה. אנחנו נעבור חלוצים לפני אדוני, ארץ קטן, ואיתנו אחוזת נחלתנו מעבר לירדן, וכו'. רבותיי, מה הולך כאן? מה הולך כאן? משה רבנו, הם באים בהצעה, משה כועס, הם מתנצלים, וחוזרים על ההצעה. משה חוזר על ההצעה, הם שוב פעם אומרים, בסדר, נעשה כמו שאתה מצווה, ושוב פעם הם חוזרים על ההצעה. מה כל הכפילויות שהולכות וחוזרות פה פעם אחר פעם? למה כל זה? רבותיי היקרים, הגמרא במסכת קידושין לומדת מכאן הלכות בדיני תנאים קודם כל. מבחינת ההלכתית, הגמרא מוציאה מכאן דין. כשאתה בא לבן אדם ואתה אומר לו, אם תעשה לי כך וכך, אני אעשה לך כך וכך, אומרת הגמרא, זה לא קביל. צריך א', אין קודם ללאו, כמו שמשה רבנו אמר להם, אם תעברו אני אתן, ואם לא תעברו לא יהיה לכם. צריך תנאי קודם למעשה, אם תעברו אז אני אתן, ולא אני אתן אם אתם תעברו. וצריך עוד דבר, שזה יהיה תנאי כפול, כמו שמשה רבנו כפל את כל הדברים. בסדר, זה מהפן ההלכתי. זה אומר, אם אתה באת למישהו והתחייבת לו, אם תעשה אני אתן, ולא כפלת ולא אמרת אין קודם ללאו ולא תנאי קודם למעשה, מבחינה הלכתית בבית הדין אתה לא יכול לתבוע באופנים המסוימים. אבל רבותיי היקרים, יש פה עוד עומק גדול שכל הדרשנים מדברים, וזהו היסוד וזהו המסר שבעזרת השם נוציא מתוך הפרשה אל יום יומנו, בכל עת וזמן, בכל שעה ושעה, בכל פעולה ופעולה שאנו עושים במשך ימי חיינו. המדרש כותב כך, ומקנה רב היה לבני גד ובני ראובן. מה זה ומקנה? יש פה וב החיבור, נכון? ומקנה. מה היה צריך להיות כתוב? מקנה רב היה לבני גד ובני ראובן. מה זה ומקנה? למה זה מתחבר? אומר המדרש על פסוק בתהילים, אלוקים שופט, זה ישפיל וזה ירים. בדיוק לפני הקטע שמדבר על בני גד ובני ראובן, מה התורה דיברה? על מלחמת ישראל במדיין. מאיפה היה לבני גד ולבני ראובן כל כך הרבה צאן? למה דווקא להם? למה לשאר בני ישראל לא היה כל כך הרבה? אומר המדרש, כאשר נלחמו היהודים באותם מדיינים וכבשו אותם, בני גד ובני ראובן שללו שלל רב של בהמות.
האור החיים הקדוש כותב שבני גד הם היו גיבורים. אחת הברכות שבירך אותם, משה, וטרף זרוע אף קודקוד, רבותינו אומרים מה הכוונה, כשחיילי גד, משבט גד, היו הולכים להילחם באויבים, הם לא היו מורידים את הראש, הם היו מורידים את הראש עם החצי מהגוף. זרוע אף קודקוד, ראש עם זרוע. ככה הם היו חותכים את הגופות, זו הגבורה שהייתה להם. אומר על זה המדרש, כיוון שבני גד היו גיבורים, ובני ראובן היו איתם, ממילא הם זכו לשלול שלל רב, מכאן הגיע להם כל הממון, זה מה שכתוב, ומקנה רב, ובחיבור, לקטע הקודם, לקיים אלוהים שופט, זה ישפיל, את מי הוא ישפיל? את המדיינים, וזה ירים את בני, גיל, את בני שבט גד ובני שבט ראובן, הם זכו לעושר בנפילה של האחר. ואומר בורא עולם יש לו מהלך בכל העולם, בכל עת וזמן. הוא מוריד ומרומם, משפיל אף מרומם, מגביה, משפיל גאים עד הארץ, מגביה שפלים עד מרום. מוריד אחד מעלה את השני. זה על חשבון זה. כך פותחת התורה. שואלים רבותינו שאלה, למה התורה צריכה להקדים ומקנה רב היה לבני גד ולבני ראובן? למה המקנה קודם להם? אצל אברהם אבינו לדוגמה מה כתוב? ואברהם כבד מאוד במקנה, בבקר, בכסף ובזהב. אברהם כבד מאוד. למה כאן כתוב ומקנה רב היה לבני גד? למה לא כתוב הפוך? ולבני גד ולבני ראובן היה מקנה רב. איך אתה מדבר ברחוב? כסף הרבה יש לאיש הזה. או, לאיש הזה יש הרבה כסף. איך מדברים? לאיש הזה יש הרבה כסף. מה זה? כסף הרבה יש לאיש הזה. מה נהיית תנכי? לא שפה מדוברת. מה את התורה? ומקנה רב היה לבני גד. ולבני גד היה מקנה רב. רבותיי היקרים, אומר המדרש בתחילת פרשתנו, במדרש רבה, תנחומה גם מביא, ג' מתנות נבראו בעולם. בורא עולם, ברא בעולם, ג' מתנות. זכה באחת מהם, אם בן אדם זכה והוא קיבל אחת מהמתנות, נתן חמדת כל העולם. בורא עולם נתן לך את כל הברכה שיכולה להיות. אם יש לך אחת המתנות, אתה מבורך. זכה בחוכמה, זכה בכל. זכה בגבורה, זכה בכל. זכה בעושר, זכה בכל. נפלא. חוכמה, עושר וגבורה, אלו מתנות שמיים. אם השם נתן לך אחת, קיבלת הכל. אומר המדרש, מתי? אי מתי? מתי כשבן אדם מקבל מבורא עולם או חוכמה, או עושר, או גבורה, יש לו הכל, בזמן שאין מתנות שמיים, כשבורא עולם נתן לך את זה. ואז, כשאדם זוכה שהוא מקבל ובאות בכוח התורה, יש לו ברכה שאת כל העולם הוא קיבל. אבל גבורתו ועושרו של בשר ודם אינו כלום. אם זה כסף שאתה עשית, אם זה חוכמה שאתה עשית, אם זה גבורה שאתה עשית, לא שווה כלום. פלא פלאים, מי יכול לעשות כסף לבד? מה חוכמה אתה מייצר? גבורה זה אתה עושה? מה כתוב כאן? עוד מעט נראה. אומר לנו הפסוק שכן שלמה אומר, שבתי וראיתי תחת השמש, כי לא לקלים המרוץ, ולא לגיבורים המלחמה, וגם לא לחכמים לחם. לכאורה הפסוק סותר את עצמו. אומר הפסוק, אם אתה בן אדם עושה את הכסף, לא לחכמים הלחם, לא לקלים, אבל אמרת רגע, הוא עשה כסף אמרת, לא? אמרת אם יש לו עושר שהוא עשה לבד, אבל המדרש אומר, הפסוק כותב, לא לקלים המרוץ, לא לחכמים לחם, אתה לא יכול לעשות כסף, הנה יש חכמים שאין להם מה לאכול. ממשיך המדרש ואומר, וגם לא לנבונים עושר וגם לא ליודעים חן, כי עת ופגע יקרה את כולם. אומר רב מדרש, בן אדם שעשה את הכסף לא מבורא עולם, עת ופגע יקרה את כולם. הכסף הזה ילך.
קורה בעיות. עת הוא פגע, יקרה את כולם. יהיה בעיות, הכסף יעזור, החוכמה תעזור, הגבורה תעזור. ממשיך הפסוק, וכן ירמיה אומר, כה אמר אדוני, אל יתעלל חכם בחוכמתו, והעשיר באושרו, והגיבור בגבורתו, אלא בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. אתה צריך תמיד לדעת את השם. ומתנות אלו, אומר המדרש, בזמן שאינן באים מן הקדוש ברוך הוא, סופן להיפסק ממנו. זו הבעיה שהרבה אנשים שקיבלו כסף, מפחדים כל הזמן. איך עושים שהכסף בטוח יישאר? אדם חכם, יש לו לפעמים פחדים, מי יודע, אולי פתאום החוכמה תעזור, מי יודע? איך עושים? אדם גיבור, איך עושים את זה רבותיי? איך אתה מבטח את עצמך? הכסף לא יעזור. החוכמה, הגבורה תישאר איתך עד 120. אומר המדרש הלאה, ומתנות אלו בזמן שאינן באים מהקדוש ברוך הוא סופן להיפסק. מה פשט? אומר המדרש, אני אביא לך דוגמה. שני חכמים עמדו בעולם, היה שני חכמים בעולם גדולים, אחד מישראל ואחד מאומות העולם. זה שהיה מישראל קראו לו אחיתופל, זה מאומות העולם בלעם, ושניהם נאבדו מהעולם, הם היו חכמים שניהם. שני עשירים עמדו בעולם, מישראל קורח ומאומות העולם המן, ושניהם נאבדו מן העולם. שני גיבורים עמדו בעולם, שמשון וגוליית וכו'. אומר המדרש, למה? למה כל אלה בסוף הפסידו את מעלתם, את גבורתם, את חוכמתם, את עושרם? למה הם הפסידו? מה עשו? מה לא היה בסדר בהתנהלות? למה? שלא הייתה מתנתן מן הקדוש ברוך הוא, אלא חוטפין אותה להם. הם חטפו את זה. איך אפשר? איך אפשר לחטוף עושר? אתה יכול לקחת עושר? ממי תיקח? אתה יכול לגנור, אתה לא יכול לחטוף. אתה יכול לחטוף חוכמה? מישהו יכול לחטוף חוכמה? איך חוטפים חוכמה? תסבירו לי. איך אפשר לחטוף גבורה? איך אפשר לחטוף את זה? מה שייך? וכן אתה מוצא, אומר המדרש, בבני גד ובני ראובן, שהיו עשירים, והיה להם מקנה גדול, וחיבבו את ממונם, וישבו להם מחוץ לארץ ישראל. לפיכך גלו תחילה מכל השבטים. רבותיי היקרים, המדרש הזה, כל מי שקורא אותו, תמה תמיות רבות. כמו שהזכרנו, איך אפשר לחטוף? המדרש מתחיל שבורא עולם נתן את הכסף לבני גד. ומקנה רב. מה אמרנו? אלוקים שופט. זה ישפיל וזה ירומם. זה ירים. השפיל את המדיינים, הרים את בני גד ובני ראובן. אז מאיפה הכסף? מהשם. אלוקים שופט. זה ישפיל וזה ירים. אז איך המדרש מסיים ואומר שבני גד חטפו את הכסף? איך המדרש אומר שבגלל זה הם נהנשו ועזבו את הארץ ראשונה? רבותיי היקרים, כל השאלות מתיישבות אחת בחברתה. שאלנו, מה אריכות דברים שקורית כאן בתורה? משה רבנו, באים אליו בני גד, הוא עונה להם בחזרה תשובה חמורה, הם חוזרים על מה שהוא אומר, הוא שוב פעם חוזר. בואו ונשים לב ביחד, שיש הבדל גדול בין מה שבני גד אמרו בהתחלה, לבין מה שמשה רבנו אומר לבני גד ובני ראובן. ונתחיל שוב פעם, במהרה הבא. הפסוק אומר, באו בני גד ובני ראובן לפני משה רבנו. תן לנו אדמות מעבר לירדן, מקנה רב יש, ראינו את ארץ יעזר, את ארץ גלעד, מקום מרעה, זה מתאים לנו. משה רבנו שומע את מה שהם אומרים, והוא כועס עליהם. אחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה? זה לא יקום ולא יהיה. תרבות אנשים חטאים, איך אתם מניעים את לב העם? איך אתם גורמים להם שלא ירצו להיכנס לארץ? אחר שמשה רבנו כועס עליהם, אומרים
בני גד למשה רבנו. שימו לב למילים. ויגשו אליו. הם ניגשים ואומרים לו הבהרה. גדרו צאן נבנה למקננו פה. קודם כל אנחנו הולכים לבנות סככות לכבשים. וערים לטפן. ואז נבנה בתים לילדים. אומר המדרש על המילים האלה, משה רבנו כעס נורא. אמר להם משה רבנו, ככה מדברים? בונים סככות לכבשים ואחר כך בתים לילדים? מה קודם? הבית או הבהמות? על זה אומר המדרש. לבחכם לימינו זה משה רבנו, ולבקסי לשמאלו זה בני גד ובני ראובן. לפי שהקדימו את ממונם לפני טפם ונשיהם. הכסף היה יותר חשוב להם מהמשפחה. ומשה רבנו כעס, נראה עוד מעט. ואומר על זה המדרש, הדאוד הכתיב, נחלה מבוהלת בראשונה. אדם בהול על הכסף שלו. ואחריתה לא תבורך. אדם שמוכן לוותר על המשפחה בשביל כסף, מה זה אומר? יש שעות, יש זמנים, יש חופשים, יש תקופות שאתה צריך להיות בבית. במקום זה הוא כל היום עסוק בכספים, עוד שבוע, עוד יום, עוד חודש. ובינתיים הילדים הולכים וגודלים. אומר על זה המדרש, נחלה מבועלת בראשונה. סולם ערכים בריא, אדוני. אתה לא יכול לוותר על המשפחה בשביל קריירה וכסף. אמר לי קצין גדול בצבא, הוא היה סגן אלוף, מתפלל אצלי. יום אחד הוא בא, אומר לי, אתה לא מאמין. אמרתי לו, מה? אומר לי, הבת שלי אומרת לי שהיא יוצאת עם איזה מישהו, הולך להציע על החתונה. אמרתי, נו, מזל טוב. אומר, כן, אבל אתה לא מבין, לא ראיתי אותה גודלת. כל השבוע הוא נמצא בבסיסים, מדי פעם הוא חוזר לסוף שבוע, מדי פעם. הוא אומר, הילדה, אתמול נולדה, עכשיו היא בגיל 20, אני לא זוכר אותה. לא זוכר אותה. נחלה מבועלת ואחריתה לא תבורך. מה אתה עושה? אתה בונה גדרות צאן לפני הבית? איזה מחשבה זו? משה רבנו שומע את זה. מקשיב, ממשיכים הלאה, תשמעו עליה איך הם מדברים. אומרים בני גד למשה רבנו, ואנחנו נחלץ חושים, אנחנו נלך להילחם. עד אשר אביונום, אנחנו נביא את עם ישראל. אל מקומם, וישב טפנו בערי המבצר. לא נשוב אל בתינו עד שאנחנו התנחל בני ישראל שנחל. לא ננחלת וכו'. אומר להם משה רבנו, סליחה, ככה מדברים? אומר החידוש הערים. א' כל, אתם מעדיפים את הכסף יותר מאת המשפחה. ב' כל, לא הזכרתם פעם אחת את השם בכל מה שאמרתם. אנחנו נלך, אנחנו נלחם, אנחנו ננחיל. הכל אנחנו. אומר להם משה רבנו, שימו לב לתשובה של משה רבנו. זה לא אותו דבר, זה נראה אותו דבר. אם שמים לב למילים, זה לא אותו דבר. ויאמר עליהם משה, אם תעשון את הדבר הזה, איזה דבר? אם תחלצון לפני אדוני למלחמה. זה לא אתם נלחמים. לפני השם, זה השם נלחם. ועבר לכם כל חלוץ את הירדן לפני השם. עוד פעם משה רבנו חוזר, לפני השם. עד אורישו, ונכבשה הארץ לפני השם. עוד פעם אומר להם משה רבנו לפני השם. מכניס להם כל פעם, צריך להזכיר את השם. זה הכל השם. הכל זה בזכות השם. ואחר תשובו והייתם נקיים מהשם ומישראל. אחרי שתתנהלו נכון, אז בעזרת השם אתם תהיו נקיים. הם מוסיפים שמשה רבנו נתן להם תוכחה. הם אמרו, אנחנו נבנה גדרות צאן למקננו, ואז נחלץ חושים לפני בני ישראל. אמר להם משה רבנו, אתם צריכים קודם כל לתקן את מה שאתם פגעתם בעניין השם, אחר כך לתקן את מה שפגעתם בעניין ישראל. וממשיך הפסוק. ואז אומר להם משה רבנו, ואם לא תעשו כן, והייתם חטאתכם לאדוני, ודעו חטאתכם אשר תמצא אתכם. למה הוא צריך לאיים עליהם? למה הוא מאיים עליהם? הוא אמר להם, אם אתם לא עוברים, לא יהיה לכם. וממשיך ואומר להם, שימו לב לשינוי.
בנו לכם ערים לטפיכם וגדרות לצונכם. הופך להם משה רבנו. קודם כל תבנו בתים, אחר כך תבנו סככות. ויאמר בני גד ובני ראובן, אומרים בני גד ובני ראובן, עבדיך יעשו כאשר אדוני מצווה. שאלנו מקודם, מי הציע את ההצעה? בני גד. אז למה הם אומרים כאשר אדוני מצווה? הם אומרים, אנחנו נעשה לפי התיקון שתיקנת. א', אנחנו נלך לפני השם, הכל זה יהיה עם השם. ב', אנחנו נבנה קודם כל את הבתים לילדים, ואז נבנה את הסככות לצון. זה מה שהם אמרו. כאשר אדוני מצווה, כמו שאתה אמרת, לא כמו שאנחנו אמרנו. כי בני גד החליפו את הכל. אומר הכתב סופר, למה משה רבנו מאיים עליהם? למה משה רבנו לא מסתפק במה שהוא עושה איתם תנאי כפול וכו'? אומר הרב דע, כי אדם הבעול על ממונו, אין אפשרות להאמינו. אי אפשר להאמין לו. גם שהם אומרים, יהיה בסדר, אנחנו נעשה מה שאתה אומר. אומר לנו הכתב סופר, משה רבנו לא האמין בהם. הוא אמר, אתם אוהבים כסף. מי שאוהב כסף, הכסף יבלבל לו את דעתו. לכן משה רבנו מאיים עליהם. הוא אומר להם, תדעו לכם, אם אתם לא תעמדו, דעו את חטאתיכם, תזכרו, אשר תמצא אתכם, יהיה לכם בעיות. משה רבנו חייב להרתיע אותם. למה? כי אדם שבהול אחר ממונו יש בעיה. הכסף מבלבל את דעתו. הכסף מטעה אותו מדרך השכל וההיגיון. ויצב להם וכולי, רבותיי היקרים. מה למדנו מכאן? שאלנו כיצד ייתכן, איך אפשר שאדם יחטוף כסף? איך אפשר שאדם יחטוף גבורה? איך אפשר שאדם יחטוף חוכמה? התשובה היא פשוטה. בוודאי שאפשר לחטוף. אם השם יתברך נותן לך בן אדם עושר, אם השם יתברך נותן לך בן אדם חוכמה, אם השם יתברך נותן לך בן אדם גבורה, ואתה שוכח מי נתן לך, ואתה מייחס את כל ההצלחה, את החוכמה ואת העושר לעצמך, זה נקרא לחטוף. וכזה עושר לא יתקיים. אדם חכם שחושב, אני חכם ברוך השם, יש לי שכל, כזאת חוכמה לא תתקיים. אדם שחושב, יש לי גבורה, יש לי קשרים, יש לי אנשים בכל מיני מקומות, אני לא דואג. אומר הפסוק, כזאת חוכמה לא תתקיים, כזה עושר לא יתקיים, כזאת גבורה לא תתקיים. אתה תפסיד את הכל, לא יהיה לזה קיום. למה? כי חטפת את זה. מה זה לחטוף? השם נותן לך ואתה אומר שזה אתה? אומר חובת הלבבות, בתחילה ממש בפתיחה, אם אדם תולד ביטחונו בחוכמתו, בעושרו, בקשריו, בכספו, הדבר הראשון להיפגע זה מה שהוא בטח בו. זה מה שהמדרש כותב לנו. שמשון בטח בגבורתו, קורח בטח בחוכמתו, בעושרו, היה עשיר, אמר אני יש לי כל יכול, כל יכולת יש לי. כסף כמו כל עם ישראל ביחד. בלעם היה חכם, הוא לא דאג, אני חכם. אחיתופל, חכם מחוכם. מה יש לי לדאוג? מה יש לי לפחד? אומר בורא עולם, אם אתה בוטח בחוכמתך, אם אתה שוכח שזה ממני, חטפת את הכל. ברגע שחטפת, אין לזה ברכה. אין לזה קיום. רבותיי היקרים, לעומתם, מצאנו בתורה הקדושה דוגמאות לרוב, אבל נביא דוגמה אחת ושתיים של בני האדם שהקדוש ברוך הוא נתן להם ונתן להם עד בלידי, אבל הם לא ייחסו לעצמם רגע אחד של הצלחה, רגע אחד של ברכה הם לא לקחו לעצמם. הכל זה היה תמיד השם, והברכה שלהם נמשכה עד שנפטרו מן העולם. יוסף הצדיק קודם לכן, טוב מאוד אמרת, אבל נקדים יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, רבותיי היקרים, התורה מעידה, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, וכל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו.
רבותינו אומרים, הוא היה מחזיק קוסטה, בא לו הפוטיפר, אומר לו, תביא לי בקשה קוסטה, בקשה אדוני. לא, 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 סליחה, כוס קפה, בקשה. אבל אמרת תה, לא זה קפה. לא, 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 מים, בקשה אדוני. לא עולה מצטפוזים, בקשה. הוא אומר, תגיד, אתה עושה ממני צחוק? הוא אומר, תראה, בודד זה תפוזים באמת. אומר המדרש, השם היה מחליף לו בתוך היד, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. ביד שלו זה משתנה. איך זה קורה? יוסף הצדיק הוא מלך על מצרים כמה שנים? 80 שנה. הוא שלט בעולם 80 שנה. עוד לא היה בהיסטוריה מאז בריאת העולם. מי שמשל בעולם 80 שנה. לא היה. כל המלכים הגדולים לא משלו 80 שנה. 80 שנות שלטון. ללא מצרים. יוסף עושה כל מה שהוא רוצה. איך זה יכול להיות? אין מתקוממים? אין אופוזיציה? אין שרוצה להדיח? אף אחד לא נלחם ביוסף. כולם רצו אותו. מצווה על המצרים למול? כולם עלים. מצווה על המצרים לתת את כל האדמות שלהם למלך? כולם נותנים את האדמות למלך. אין ויכוחים, אין טענות. מה יוסף אומר? זה מה עושים. כשיוסף בא מול פרעה, גדול הכופרים בכל הזמנים. והוא יוצא מבור אחרי 12 שנה. אומרים לו, תשמע, המלך צריך אותך לפתור לו חלום. אבל תדע לך, זה מלך כופר. אז אתה צריך לדעת איך להתנהל מול כופר. נכון? מגיע יוסף, אומר לו פרעה, שמעתי עליך למור תשמע חלום לפתור אותו. שמעתי עליך. יוסף לא נותן לפרעה לגמור את המשפט. אומר לו יוסף לפרעה, בלעדיי, זה טעות. אלוקים יענה את שלום פרעה. למי יוסף אומר את זה? לכופר הכי גדול בעולם. אתה בא לכופר הכי גדול, אתה אומר לו, תשמע אדוני, מה שלא תגיד, יש אלוקים, והוא יעזור לך. למי אתה אומר את זה? למלך, שעכשיו הוציא אותך מבוא אחרי 12 שנה שתוק. שתוק, אתה רוצה שיכניסו אותך עוד 12 שנה? יוסף לא נרתע. דבר ראשון, אלוקים. תמיד אצל יוסף שם השם שגור על לשונו. והיא השם את יוסף. אומר רשי, שם שמיים שגור על פיו. כל דבר זה השם. אף פעם יוסף לא אמר זה אני. אני אעשה. אף פעם. פעם אחת הוא טעה, בקטן. ביקש השתדלות והוא נשאר שנתיים. ארור הגבר, ברוך הגבר זה יוסף, וארור זה גם של פנה לרעבים זה יוסף. איך? השתדלות קטנה למדרגתו, זה לא היה מתאים. רבותה, אתם יודעים מה הברכה? מה הוא זכה יוסף? בגלל שתמיד שם שמיים על לשונו. אדם שכל הזמן מזכיר השם, אף פעם הוא לא אומר אני, אם השם ירצה, אם ירצה השם. מה אני יכול לעשות? הכל זה בידי שמיים. אומרת לנו התורה מה התשובה. פרעה הכופר, כשיוסף אומר לו בלעדיי אלוקים, אומר פרעה הכופר, תשמעו מה הוא אומר תוך שלוש משפטים. אחרי הודיע אלוהים אותך את כל... מה קרה לפרעה? הוא פתאום מודה שיש אלוקים. פרעה אומר אחרי הודיע אלוקים. איך זה יכול להיות? התשובה היא פשוטה. כששם שמיים שגור על פיך נגמר, כולם תחתיך. לא תחתיך, תחת הבורא. מה אומר פרעה ליוסף? על פיך אישה כל עמי. כל מה שתגיד אני עושה. רק הכיסא יגדל ממך. סתם. בפועל אתה מנהל את הממלכה. למה זה אתם יודעים? כי יוסף הקפיד. שם שמיים שגור על לשונו. זו הייתה הטעות של בני גד. אנחנו נחלץ חושים. אנחנו נעבור. מי אתם אומר להם משה רבנו? מה זה אנחנו נעבור? מה זה אנחנו נחלץ חושים? טעיתם אומר להם משה רבנו. ומשה רבנו צדק למרות כל התוכחה וכל המוסר. ראיה שהם נשארו בטעותם שהם גלו ראשונה. הם הראשונים שגלו מכל השבטים. למה? הם עדיין נשארו בתפיסה. זה אני.
בכוח שלי, ביכולת שלי. וידוד לכל דרכיו משכיל. למה? למה דוד המלך, מה שהוא עושה הוא מצליח? ואדוני עמו, זה הסוד של דוד המלך היה. שואל אותו, איך אתה מצליח? וידוד לכל דרכיו משכיל והשם עמו, זה הסוד. ברגע שהשם איתך, הכל הולך. כל מה שתיגע תצליח. כל מה שתעשה תרוויח. לא תפסיד את ממונך, לא תפסיד את חוכמתך, לא תפסיד את גבורתך. לא יקרה מה שהמדרש אומר, שבסוף נאבדו והפסידו את כל מה שהיה להם. לא יקרה לך כזה דבר. לא תפסיד, לא תאבד. למה? כי אתה מכיר במי שאמר והיה עולם. אתה יודע ומכריז בשער בת רבים. זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא. רבותיי היקרים, המדרש בסיפורי מעשיות מביא מעשה עם אליהו הנביא, שיום אחד היה סוחר גדול של בקר, הביא איתו רכוש, שם אותו בפאוט שלו, והלך לשוק הבהמות. בדרך אליהו הנביא נדמה לו כמו נער צעיר. אומר לו אליהו הנביא לאותו אחד בדרך, לאן אתה הולך אדוני? אומר לו, אני הולך לקנות בקר. אומר לו, תגיד בעזרת השם. אומר, תסלח לי. בעזרתו שלא בעזרתו, זה לא משנה כלום. לי יש את הכסף בכיס, את העבודה אני יודע. מה אתה מספר לי סיפורי? אומר המדרש, הלך אותו האיש, ובאמצע הדרך הוא נרדם. הוא נרדם. הוא קם, ממשיך לשוק, בוחר בהמות, מצא, בא לשלם, נוגע, אין ארנק. איך זה יכול להיות? בטח כשישנתי, גנבו לי. רץ בחזרה הביתה. הביא עוד פעם כסף. הוא אומר לה, הוא תמחכה, אני אביא את הכסף. חוזר, תופס אותו הילד הזה עוד פעם על הדרך. הוא אומר לו, איפה אתה הולך? אבל היית פה כבר. הוא אומר לו, כן, אבל אני צריך להביא. הבאתי כסף, הבאתי את הרי. הוא אומר לו, אז תגיד בעזרת השם. הוא אומר לו, תפסיק, בעזרתו ושלא בעזרתו. הפעם שמתי עליי חגורה, תפסתי את זה חזק, אי אפשר לקחת לי את זה. שוב פעם, נרדם, איבד את הכסף. הוא הפעם קם, הוא לא המשיך, בדק, ראה כבר איבד את הכסף, הבין זה משמיים. אומר המדרש, הוא חזר פעם שלישית לבית, הילד הזה שוב פעם על הדרך. מה קרה פעם שלישית? הוא אומר לו, בעזרת השם, אני הולך לקנות בקר. תגיד לי, אני יכול לבוא לעבוד, אני מחפש עבודה חופש עכשיו, אפשר לבוא להצטרף? למה לא? הלכו, קנו את הבקר, אומר המדרש, בדרך, כשהם חוזרים, ברח להם צמד, צמד שברים ברח, מתחיל לרוץ. אומר לו, הבן, תעשה לי טובה, תתפוס לי אותם. הבאתי אותך בשביל זה, לך תביא אותם. הוא לא יכול לרוץ. רץ, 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 תפס אותם. אומר המדרש, הוא מגיע לשם אותו עשיר, מוצא את שתי עסקים מונחים על הסלע. הארנקים הראשונים שהוא איבד. אומר לו, הילד, תזכור תמיד, בעזרת השם, שלא בעזרתו אתה לא יכול לחצות את מפתן הדלת. לא מזמן, היה סיפור בבני ברק, לא צחוק, במעייני הישועה היה פרופסור, פרופסור בכיר, אבל לא דתי. קיבל איזה חולה לטיפול, אומר לו הרופא, תשמע, יש לנו דרך לטפל בך. אני יודע מה אני הולך לעשות איתך. אומר לו, בעזרת השם. אומר לו, מה זה בעזרת השם? אני יודע את הדרך. מה בעזרת השם? אני רופא פה, כבר 30 שנה אני עובד. מה אתה אומר לי בעזרת השם? אני יודע את העבודה, כבר כמוך היה לי עשרות. אומר לו, כן, ברור. אני לא אמרתי שאתה לא יודע את העבודה, אבל כל מה שאתה עושה זה רק בעזרת השם. אומר לו, אני לא כל כך מאמין בזה. אומר לו, אתה יודע מה? אם אתה לא מאמין, השם יכול להראות לך שבלי עזרתו אתה לא יכול לעשות כלום. הוא הלך משם, למחרת הוא מקבל טלפון מהמחלקה. תבוא דחוף. הוא יודע מה קרה, מי יודע מה הולכים לבשר לו. תבוא דחוף למחלקה. ומי קורא לו? הפרופסור קורא לו. מגיע למחלקה, שואל שם את האחיות, מה? אומרים לו, הפרופסור מחכה לך בחדר. נכנס לחדר, אומר לו, נו, מה? אומר לו, קיבלתי תשובה מאלוקים. אומר לו, מה קרה? אומר, אל תשאל.
אני בחור בגיל 50, אני לא ילד. אומר שאותו לילה הוא הרטיב במיטה. הפרופסור אומר לו, אני אגיד לך את האמת, קמתי, הרגשתי כזה חסר אונים והבנתי. בלי עזרת השם, את הדברים הכי פשוטים אני לא יכול לשלוט. לא צריך רחוק, השם הראה לי את זה. אני מודה בזה מיד, אתחיל לפחד, מי יודע מה יקרה לו בהמשך. בעזרת השם. אבל הוא קיבל תוכחה יום לפני, בגלל זה הוא התיישר. בא השם להראות הבן אדם, בלעדה אתה לא יכול לעשות את הדברים הכי טריוויאליים, הכי פשוטים. לא צריך רחוק. הבעיה שלנו, שפעמים רבות רבותיי, ולא מדבר על אלה שלא מאמינים, על המאמינים, עלינו. אדם עושה איזה דבר, אדם הולך לאיזה מהלך, לאיזה עסקה, הולך לדבר עם איזה פלוני באיזה עניין, מוסר איזה שיעור, ומרגיש, וואו, תראה איזה יופי. איך אני מוצלח? כל הכבוד. לעצמו, אף אחד לא יודע. הוא לעצמו. אומר לך המדרש, ברגע הזה חטפת לעצמך. אם אתה מרגיש איזה מזל, איזה חכם אני, איזה מוצלח, איך אני יודע לנהל את המסע ומתן הזה כמו שצריך, חטפת את העושר. חטפת את החוכמה. צריך להבין מה חטפת. המחשבה. ודאי. אומר לנו המדרש בפרשת השבוע, אסור לאדם לרגע לחשוב שזהו. היה אומר, המרדכי שולמן עליו השלום, למה אנחנו דומים? תשמעו טוב, הרגשה של גדול. כך היה מספר רב ראובן קרלינשטיין עליו השלום. ילד קטן יושב עם אבא שלו על הספה, ואבא מחזיק סוכריה על מקל, נכון? משחק איתו אבא, הילד כאילו בא לתפוס, ואבא מעביר אותה. מפה, הילד בא לתפוס, מעביר אותה לשם. הילד תופץ לשם, מעביר אותה לפה. פתאום הילד תפס את הסוכריה, חטף אותה. איך הילד מרגיש? הצלחתי! חטפתי! אומר הרב, אבל מה האמת? הסוכריה הזאת הייתה מיועדת מההתחלה בשבילך. בוא, אבא, שיחק איתך קצת, אבל... אם הוא לא היה רוצה, לא היית מקבל. זה שהוא רצה, זה מה שנתן לך לתפוס. אבל אל תשכח, זה כבר היה מתוכנן מראש. זה לא אתה. היה אומר מרדכי שולמן, כמה פעמים אנחנו כמו הילד הזה? תפסתי! איזה עסקה טובה עשיתי. איזה מהלך טוב היה לי. איך הצלחתי לשכנע את ההוא? איך דיברתי עם ההיא? אומר בורא עולם, יא חביבי. זה כבר היה מזומן, זה כבר היה מתוכנן. הכל היה מיועד, רק נתתי לך להסתובב מסביב, כי אומר חובת הלבבות, למה בורא עולם נתן לנו להשתדל? אם הכל גם ככה תפור מראש, אם גם ככה קבעו לך עוד לפני שנוצרת, כמה כסף יהיה לך, כמה חוכמה תהיה לך, כמה גבורה תהיה לך, אז למה נותנים לנו לרוץ? למה זה? מה זה בורא עולם נתנו צחוק? לך, לך תרוץ, לך, תביא כסף. מה תביא כסף? אתה ככה כתבת מה יהיה לי, תשלח לי את זה, מה זה משנה? מה הטעם לתת לי לרוץ? מה אתה רוצה להרוויח בזה בורא עולם? אומר חובת הלבבות, אחת התשובות היא כדי לבחון אותנו. בשביל זה בורא עולם נותן לנו לרוץ. כי אומר לך בורא עולם, אתה תלך לעבודה. תעבוד מהבוקר ועד הלילה. תעמוד על הרגליים. תתאמץ. תשקיע. תיסע ותחרוש את כל הארץ. ובסוף החודש, כשתביא את הכסף הביתה וישאלו אותך איך הבאת, תגיד, אני לא הבאתי כלום, בורא עולם עשה את הכל. תגיד לי, אתה בסדר? אני 10 שעות עובד, עומד על הרגליים, מדבר איתכם על אנשים דתיים עם זקן, כמעט עד הטבור. הוא אומר לי, תדע לך כל הכסף שעשיתי ב10 אצבעות האלו, אף אחד לא עזר לי. כך הוא אמר לי, בפה שלו. אז בורא עולם שולח מהר כל מיני IRS, פתאום מעורר את הבן אדם. רגע. הכל יכול להיעלם בשנייה. טוב, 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 בורא עולם זה אתה, סליחה, טעיתי, חוזר אחורה. זה קורה כל הזמן. לנו, לא אלה שלא יודעים מסכנים, לנו. אדם חושב, זה אני, עשיתי, אני בניתי. היי רבותיי, יקרים, אומר האדמו"ר מאוז'ורוב עליו השלום. כאשר אברהם אבינו נלחם עם המלחמה בארבעת המלכים, כבש מיליוני חיילים, המדרש אומר. לפחות היו שם 800,000 חיילים. משה רבנו הוא
ואליעזר לפי שיטה אחת, או 317-18 חיילים היו לו. הוא כבש, הוא קיבל את הכל. מה אומר הפסוק? ויאמר אברהם, הרימותי ידי לאל עליון, קונה שמיים וארץ, עם מחוט ועצרוך נעל, ולא תאמר, אני השארתי את אברהם. אומר האדמו"ר מאושרוב, על מי אברהם מדבר? אם הוא היה מדבר כאן, מי זה אני השארתי? למה אתה היית שבוי? המלך של סדום היה בשבי, איך הוא יכול להגיד אני השארתי את אברהם? מאיפה תבוא אבא המינה הזאת? הרי כל העולם שמע שמלך סדום נשבע. ובא אברהם אבינו והציל, זו הייתה מלחמה עולמית, זו הייתה מלחמת העולם הראשונה שהייתה בהיסטוריה. באמת, זו הייתה מלחמת העולם הראשונה. כל העולם אז התרכז באגם הים התיכון בסך הכל. איפה היו כולם? שם, עיראק, סוריה, לבנון, ישראל, טורקיה, זה היה כל האזור. חמישה מלכים ששלטו בעולם, ארבעה ששלטו, באו כנגדם חמישה שמרדו בהם, ואלו ארבע השליטים באו למלחמה, הביאו את כל הצבא העולמי, ובא אברהם אבינו אחד ונלחם בהם. כל העולם שמע על זה. והראיה שאחר כך אמרו, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. קראו לאברהם אבינו מלך, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ. בירכו אותו כולם. אברהם אבינו מרים יד ואומר, אני נשבע בשם השם. כך אמר אברהם אבינו, הרימותי ידי, אומר השיעה למקום שבועה. עם מיחוד, לא לוקח כלום, מפה לא לוקח כלום. למה? ולא תאמר, אני השארתי את אברהם. אומר האדמו"ר מאושרוב, אתם יודעים על מי אברהם דיבר? אברהם דיבר ליד שלו. אמר אברהם, הרימותי ידי לאל עליון, את היד אני ישר שם לבורא עולם. בורא עולם, היד הזאת היא שלך, זה לא שלי. ולא תאמר היד, שהיד לא תגיד, אני השארתי את אברהם. אברהם פחד מהיד שלו. תבוא היד ותגיד, זה אני עשיתי את הכסף. אמר אברהם, אני לא נוגע בכסף הזה. אם השם רוצה להביא לי כסף, הוא יביא לי כסף שלא יהיה לי צד לומר שזה ממני. די, אברהם אבינו. אמר, איפה שיכול להיות שהכסף, אני יכול לחשוב, אולי זה אני הצלחתי, לא מתקרב לכסף הזה. לא רוצה להיכנס לניסיון. לא רוצה להגיע למחשבה, אני הצלחתי. אוי ואבוי. רבותיי היקרים, כמה לימוד יש לנו כאן, כמה השתדלות בראיית החיים על נכונה, כמה מלמדת אותנו התורה הקדושה, שלא נהיה נחלה מבועלת בראשונה. אומר המדרש, שהם העדיפו את הכסף על הבנים, על הבית. כמה פעמים בן אדם מעדיף את הכסף על המשפחה שלו, כמה פעמים אדם בשביל כסף מקריב את הילדים שלו, מוותר לשבת איתם, ללמוד איתם, על שעות איכות עם הילדים שהם זקוקים לזה כאוכל ויותר מאוכל. ואדם בשביל כסף מוכן לוותר, לא, פרנסה לפני הכל. כמה פעמים אדם מוותר על החיים האישיים שלו בשביל כסף. היה אומר רב נוח ויינברג, רצח זה הדבר הכי גרוע שיש בעולם. רצח של קרוב משפחה זה דבר הכי עוד יותר גרוע. אז רצח עצמי זה הדבר הכי גרוע, נכון? הוא אומר, אז כמה אנשים הורגים את עצמם? מה הכוונה? יש לו זמן, את כל הזמן שלו משקיע בעבודה. אתה הורג את החיים שלך. אתה הורג את הנשמה שלך. איפה מה שאתה צריך לקחת איתך לעולם הבא? אומר הפלא יועץ, איך אותם אלה שמוכנים לשלם כסף בשביל בריאות, לא עושים חשבון? איך זה שאני מוכן לשלם כסף על בריאות בשביל עוד כמה שנים לחיות, ובשביל נצח אני לא מוכן לוותר על קצת כסף? תוותר! לא שתקבל, תוותר. אם תבוא תלמד, תוותר על כסף. כן, תרוויח פחות. אז מה יהיה? מה יהיה? כשאתה מרוויח פחות, אתה בונה את העולם הרוחני שלך. אתה בונה את עצמך. אתה בונה את הנשמה שלך. בשביל בריאות, אתה מוכן לתת את כל הכסף. בשביל הנשמה, אתה לא מוכן לתת. אומר בורא עולם, אל תחטוף. אחד שכל הזמן דואג רק לעצמו, לגשמיות, לעולם הזה, זה אחד שחוטף. למה הוא חוטף? כי הוא חושב שהכסף זה ממנו. אז מה יהיה אם אני אלך ללמוד? מי יביא כסף? אדוני, אתה טועה. לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. רש"י על הפסוק, ארור הגבר אשר יפתח באדם, אתם יודעים על מי מדבר?
מי זה אותו גבר שבוטח באדם? באיזה אדם? אתה יכול לפתוח בבן אדם, על דוד המלך כתב, אל תפתחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה. איך אפשר לפתוח בבן אדם? בן אדם הוא כולו, גם אם הוא רוצה הוא מסכן, פעמים לא ביכולתו, באפשרותו. הוא כולו מלא חרטות, הוא כולו מלא חוסר אמת. איך אפשר לפתוח באדם? אומר רש"י על המקום, אתם יודעים מי זה אותו אדם שעליו אמר הפסוק, ארור הגבר אשר יפתח באדם? ארור הגבר שבוטח בעצמו, זה האדם. ארור הגבר אשר יפתח באדם זה בעצמו. תן לי, אני יודע לנהל את העניינים. תן לי, אני אסדר את הדבר. אם היית אומר לי, הייתי פותח את הבעיה. שתי טלפונים, הכל היה מסתדר. אתם מכירים את המשפטים האלה? זה בדיוק. זה מי שחוטף. אך רבותיי, לב חכם מימינו. לזכור טוב טוב מה שהפרשה מלמדת. סולם ערכים בריא. משפחה, ילדים, רוחניות, השם תמיד בפיך, בכל עת וזמן, אל תשכח אפילו שנייה אחת, אל תחלום אפילו רגע שזה ממך. אומרים שרבי אלי לופיאן, כשהוא היה מסיים דרשה וטובה, היו תופסים אותו, היה רץ מהר בחוץ, עולה, יורד בחדר שלו, מה הוא עושה? היו שומעים אותו אומר, לעצמו, עשרות פעמים, הוא היה אומר לעצמו וחוזר, תועבת השם, כל גבל לב, תועבת השם. היה מרגיש שחס ושלום נכנסה לו איזה גאווה קטנה. אך תראה איזה דרשה טובה עשיתי. מה הוא היה רץ לחדר משנה? זה לא אני, אוי ואבוי, זה כלום, אני שום דבר. אני כלום. לכן הם הצליחו. דוד המלך עד יומו האחרון היה מלך. מלך ישראל חי וקיים. למה? כי ויהי דוד. בכל דרכיו מזכיר, כי השם עמו, כשהשם איתך אתה תמיד תצליח עד 120. יוסף הצדיק, והיה השם את יוסף, כל הזמן השם איתו. לכן עד 120, עד 110 הוא היה מלך. ככה זה עובד. אם אתה הולך עם השם בכל דבר, אתה תזכה לראות ברכה עד תכלית, עד סוף, עד ביאת המשיח בעזרת השם. יהיה רצון רבותי היקרים, שנזכור את מה שהפרשה מלמדת אותנו. את הערכים הנכונים. את השם שימצא איתנו בכל עת וזמן, בכל רגע מימי חיינו, שלא נשכח אותו אפילו לא לשנייה אחת, שלא נחשוב בעצמנו חלילה, כוחי ועוצם ידי, אלא בכל עת וזמן, והיא השם איתנו, ואז נזכה שנהיה מצליחים בכל מעשה ידינו, אמן, כן, יהיה רצון.